צודק. תודה רבה. ברוך אתה אדוני, מלך העולם שהכל יהיה בדברו. רבי שלמה מרדומסק בספר תפארת שלמה כותב, רק אחד בתורה ציינה התורה את תאריך הפטירה שלו במדויק, אחד בכל התנ"ך כולו. מי זה היה? אהרון הכהן. רק אהרון הכהן באחד לחודש החמישי יאסף אהרון אל המף. אף אחד לא נזכר תאריך שלו, לא משה רבנו, לא מרים. רק אהרון הכהן את תאריך הפטירה שלו מדויק. אומר רבי שלמה מרדומסק, אהרון הכהן זה הבן אדם היחיד בעולם שהקדוש ברוך הוא אמר אני מתבייש ממנו. אמר למשה רבנו, עשה עמי טובה לאמור לאהרון שהגיע זמנו להיפטר. אמר לו משה לקדוש ברוך הוא, למה שאני אביא לו בשורות רעות? תגיד לו אתה, הוא נביא. עשה עמי טובה שאני בוש לומר לו. הקדוש ברוך הוא, גדולתו אין חקר, מתבייש מבן אדם. אני מתבייש להגיע את שהגיע הזמן שלו להיפטר מן העולם. אני מתבייש, אומר השם. אהרון הכהן מידתו כל חייו היה שתיקה. וידום אהרון. קורח חולק עליו. למה נתת לאהרון? רק אתה ואחיך. אומר רבנו הרמב״ם, ואהרון בכל המריבה זו שותק כמודה במעלת קורח. אלא שגזירת מלך עליו. אהרון שותק, אומר הוא מודה, הוא יותר טוב מני, הוא מתאים יותר טוב. בנים של אהרון נלקחים בקודש הקודשים, וידום אהרון. מילה לא מדבר. אומר לו הקדוש ברוך הוא לאהרון, אין לך את ארץ ישראל, מילה לא מדבר. הגיע זמנך למות, מילה לא מדבר. משה רבנו 515 תפילות, תחנן. אהרון הוא כלום מתחנן, לא כלום השם, אתה רוצה שאני אמות. מה שהשם רוצה, אני מרוצה. אני מרוצה, מה אתה רוצה השם? לא הייתה בריאה בעולם שהקדוש ברוך הוא התבייש ממנה. רק אהרון הכהן, אני בוש. אני בוש לומר לו. אני מתבייש. אומרים חז"ל, למה? מימיו לא אמר לאדם סרחת. אף פעם הוא בא למי שאתה לא בסדר. אף פעם לא. לא לחברים שלו, לא לשכנים שלו, לתלמידים שלו. אף פעם לא אמר לבן אדם אתה לא בסדר. מימיו לא אמר לאדם סרחת. מימיו, אף פעם לא. שלום ומישור הלך איתי. אז איך הוא עשה מצווה תוכחה? הוא חזל היה בעל עצמו ואומר, וואי, איזה עוון עשיתי, וואי, איזה עוון עשיתי, מה יעשה לי השם? תגיד, תגיד, מה עושה השם מי שגזל? מה עושה? וואי, גזלתי, מה יעשה לי השם? זה שגזל היה מבין מה זה העונש, מה זה עבירה. ככה רבי למלך היה עושה. היה מוכיח את עצמו לפני הציבור, וכל מי שהיה צריך לשמוע יודע מה העוונות שלו. זה אהרון הכהן. אף פעם לא אמר לשתות, את לא בסדר, ככה לא מתנהגים, זה לא דרך, זה לא צורה, בן הבית לא נקי לה. אף פעם לא אמר לאדם סרחת. כולם בסדר, כולם צדיקים, עמך כולם צדיקים. אין לו תלונות על אף אחד. אומר רבי שלמה מרדומסק, היחידי בתורה שהשם יציין את הפטירה שלו. ולמה? הוא כך הקדוש ברוך הוא נהנה מהפטירה שלו. כך הקדוש ברוך הוא נהנה מקבלת דין שמיים באהבה של אהרון הכהן. כל כך נהנה ממנו השם יתברך. לכן תדעו לכם רבותיי, כל אדם צריך לדעת, כל אדם צריך לדעת, יש לנו מלא עבירות, אנחנו מלאים, עמוסים, עמוסים בעבירות, כל אחד מאיתנו. בעבירות זה מקטרגים, מקטרגים מחזריים, שרוצים ברעתנו, רוצים להצעה אותנו בעולם הזה, לקחת לנו גם את העולם הבא. זה המציאות של כל יהודי ויהודי.
ולכן אומר רבנו, הפה ליועץ. לפעמים הקדוש ברוך הוא הביא לך זכות לידיים שלך, שבזכות הזאת אתה מוחק אלפי עבירות. בזכות הזאת אתה מוחק אלפי עבירות. אלפי אלפי עבירות, אומר רבנו ליועץ. איזה זכות זאת? זכות השתיקה. זכות השתיקה. אשתך אומרת לך, אתה דואג רק לעצמך, אתה לא דואג לבית הזה, אתה. לא נכון, אתה עובד, מביא פרנסה, אתה. מילה אתה לא מדבר. כמודה בדבר. שומעים חרפתם? אינם משיבים, לא מתגוננים, לא. מילה לא. חתן שלך אמר לך, אתה לא נדיב, אתה אין לך לב רחב, אתה מאוד מאוד אוהב את הכסף שלך, אתה. מה, נתתי לך, עזרתי לך. לא, איך אתה מדבר, מה, אתה עכשיו יצאת מקליפת הביצה, אתה עכשיו. אתה עוד לא גדל. החלב עוד על השפתיים שלך, אתה. לא אומר לו כלום. נכון, אתה צודק. אתה צודק. אומר רבנו, הפה ליועץ. בשתיקה כזאת, אתה מוחק אלפי עבירות. אלפי עבירות. עבירות של גאווה, של כעס, עובד עבודה זרה, כולה כועס. כולה כועס. מותינו אומרים, בקדם כעס, אפילו פסקו לו גדולה, הם נוטלים ממנו, לוקחים לך, כעסת, לקחו לך את הגדולה שלך. יום כיפור בנעילה כתבו לך, אתה תהיה גדול בתורה, אתה תהיה גדול בדרכך, אתה תהיה גדול בענבה, אתה תהיה גדול בחסד, אתה תהיה גדול בנתינה, גדול בצדקה, כתבו לך גדולה. לוקחים לך את זה. על מה? כעסת. כעסת, כעס מוצדק, אבל כעסת. עבירות קשות, עבירות נועיות. לכן אומר, רבנו הפה ליועץ, כי יריב בין אנשים או בין איש לאשתו, ואחד שותק, שותק, פותר מים, ראשית מדון, שם את הפה שלו מים, לוקח מצפתל, שם בפים, לא מדבר. היא כועסת, והיא אומרת מילים, והילדים שומעים. אתה לא עונה, מילה לא. רק אני עובדת בבית הזה, אף אחד לא עוזר לי פה, אני כמו שפחה פה. אבל התחתנתי, מה זה התחתנתי, התחניה לי רק חבא חיים. לא מדבר. מילה לא מחזיר. אומר רבנו, הפה ליועץ. בבקוח יגבר איש. יש לו כוח שלא להשיב. מטוב עד רע. אומר לו טוב. אלא עד יעבור זעם. עליו הכתוב אומר תולה ארץ על בלימה. כל העולם מתקיים באותה שעה בשעת בזכותו. על מי שבולם פיו בשעת מריבה. ובזה יהיה המחלוקת עקר שאינו מוליד. אומר, איזה זכות בא לך, אתה יודע איזה זכות בא לך. איזה זכות בא לך. בא שכן צחק עליך. אתה עד שאתה משלם ועד. מה זה אתה כבר? בא לקחת ועד, אתה לא תבוא מחר, תבוא מחר. מילה למות עליו. הלו, הלו, אל תצחק פה. שום דבר לא אמרת לו. וכמה עבירות מחקת. אתה יודע כמה עבירות מחקת עכשיו בשנייה הזאת. ממה ניצלת? מאיזה מחלכים אכזרים ניצלת? מחלכים אכזרים. ואין לו מסכן, מה? אין לו, מה יעשה? אין לו. לא תהיה לו כנושה. הלווה את הכסף לבן אדם, אין לו. מה יעשה עכשיו? אין לו. מה אתה עשה? תתלה אותו בעיר? אין לו. מה התורה אומרת? לא תהיה לו כנושה.
אל תבוא כל יום אליו, תעזוב אותו. מה אתה, יש לך כסף להחזיר? אין לי. אל דבר איתו החודש יותר, זהו. אסור. תורה אמרה, לא תהיה לו כנושה. עזוב אותו. ומה יהיה? תשלם אדם במקומו. במקום שתקנה מפתיר, תשלם את זה. זה יותר ממפתיר. זה יותר ממפתיר, יותר ממשלים. עשה לו נשמת אבא, אמא, אני קניתי. שלמתי בעד בית. זה זכות, תדעו לכם, שאדם מציע את עצמו מהרבה דברים רעים. מהרבה דברים רעים. מחמר יבקש איש, ומלאך אכזרי ישולח בו. כל מרידה שלנו נגד השם, מלאך אכזרי בא עלינו. מלאך אכזרי. אם אנשים סובלים מזה דברים נוראים, דברים נוראים. מה זה מלאכים אכזריים? וכן, מידת הדין אכזרית. מאוד אכזרית. הנה, על ידי שתיקה שכה אחת, וואי, כמה מהם הרקת? אלפים, אלפים ורבבות הרקת. כמה הרקת? אחי כותב באדמו"ר ביאלה, זכר צדיק וקדוש לברכה, אומר הרב הקדוש, על כן יאמר בספר מלחמות השם, השם מלחם כל היום בשבילנו, נדעו לכם. ממי השם מלחם? במלאכים הרעים שאני ואתה בראנו. כל היום השם מזיע בגללנו. בראנו מלאכים רעים, השם יש מלחם, הוא הולך ללחם בהם עכשיו. הוא הולך לריב איתם, השם כגיבור יצא, כאיש מלחמה. למי הולך ללחם? על המלאכים הרעים שעשינו כי לא שמענו לשם. ספר מלחמות השם. כמה שנתבח אוהב אותנו. מלחם עלינו. שלא ננזק. שלא יקרה לנו איזו שריטה אחת לא תקרה לנו. מה הוא לא עושה? רוצה להפדות לנו את הכל בכסף. אמרתי, הבדם. הבדל להם בכסף, הבדל להם בכבוד, הבדל להם בעלבון. כל השם עושה שלא יפגע לנו בגוף. הכל השם עושה. כופר נפש, איש עושה. הרבה מופדות, הרבה, יש לו הרבה שיטות לפדות אותך. משתבח ותעלי השם. תעלי שמו. שומר אדמו מקומנה. כשבא מישהו חרף אותך, השתקת לו, יועיל לך יותר מ-100 אלף אלפים תחניות. בא מישהו, מחה איזה מילה לא יפה, גזחה מחה. אתם הדתיים, רק הנביאים אתם. לא, מילה לא אמרת לו. איך אתה מדבר? תגיד לי, מה אתה? מי? מי אתה? חדיר חיירת? שום דבר לא אמרת לו. נהילה לו. חמיך אמר לך, אתה לא יודע לכבד אישה. אתה לא יודע, יש לך, אולי אתה, יש לך כיפה, זקן, אתה לא יודע לכבד אישה. חמיך אמר לך. מילה לא אמרת לו. לא משנה, אשתו רוצה להתאבד ממנו, אבל לא אמרת לו כלום. קיבלת את העלבון באהבה. קיבלת את העלבון באהבה. אה, שמחת. אוי, הנה מי שאומר לי עלבון. אך, איזה תענוג. אך, תענוג. תענוג, הנה, הנה. פותח את הפה שלך, איזה יופי. נהל בעבודה, אמר לך, אני מחזיק אותך בחסד פה, תדע לך, צריך לזרוק אותך מזמן מפה. אתה שותק, מסתכל עליו. נכון, אתה צודק. אתה צודק. הוא אומר, אתה לא מתבייש? חולה אני בא לעבודה, אתה לא מתבייש? מילה לו. אומר רבנו אדמו"ר מביאלה, על כן יאמר בספר מלחמות השם. ולהבין העניין, למה נקרא מלחמות השם? כי באמת עיקר שלמות האדם, בלתי יחקור מה הפעולה הנעשית על ידי המצוות. כי לשם יתברך לבדו המלחמה בסתרה אחריו הכוחות הרעים. ועל ידי כל עובדה ועובדה מעבודת האיש הישראלי נהרגים כמה וכמה חבילין, טהירין, זינין בשי. כל עבודה שאנחנו עושים, הקדוש ברוך הוא מקבל כוח להרוג מהם עוד. תנו עוז לאלוהים.
לקבל עוד כוח לקחת חרבות השם לצאת נגדם עוד. כי הגיבור עושה מלחמה. זה מה שעושה כל היום הקדוש ברוך הוא בשבילנו. להציל אותנו. כי השם אלוהיך מתהלך להצילך. אני כל יום רץ רק להציל אותך, אומר השם. כל יום רץ רק אחריך. להציל אותך מהטעויות שלך. מהעוונות שלך. מהחטאים, מהמרדים, מהפשעים. תראו איזה אבא רחמן יש לנו. איזה אבינו אבא רחמן. איזה אבא רחמן. הוא אומר, אדמו"ר מבעלה הקדוש. ואדם צריך להאמין באמונה שלמה. ולכן נקראת התורה ספר מלחמות השם. כי על ידי מצוותיו הקדושות נלחם השם בבחינת כוחות הרע. אתה עושה פה מצוות, אתה עובד השם. אתה נותן כוח לשם, תנעוז לאלוהים על ישראל גאוותו. אתה נותן לי כוח, אומר השם, להציל אותך. ואם לא צורי לדרך התשי, אתה מתיש אותי, אין לי כוח ללחם בשבילך. אין לי כוח ללחם בשבילך. תן לי כוח, אומר השם. מה זה? תראו מה זה, השתבח שם השם, אדם יודע מה עושה. תיקון חצות, מה עושה? תיקון חצות, יושב רבע שעה, קורא כמה מזמורי תהילים. אתה יודע מה אתה עושה? איזה כוח אתה נותן להשם יתברך עכשיו? איזה כוח אתה נותן לאלוקים? מה לא עושה הקדוש ברוך הוא עכשיו להציל אותך מחר בכל מיני צרות? מחכים לך כל מיני מלאכים חזרים. חצות לילה. איך היצר רע גונב לנו דברים חשובים? איך הוא גונב לנו? עושה אותנו עייפים, עושה אותנו זה. שטויות, כל זה דמיון, תדעו לכם. כל דמיון. אם אדם יודע מה הערך, שום דבר לא מפריע לו. שום דבר לא מניע אותו. יודע מה מרוויח. מה מרוויח האדם? תקום בעוד לילה. תיתן טרף לביתה. איזה שפע אתה מוריד לבית שלך. איזה שפע. כל החצות. גם לצחמה, יודע מה עושה לצחמה? מה זה לצחמה? איזה כוח אתה נותן לשם עכשיו? בנו פלא יועץ אומר, אנחנו חוטאים בעיניים שלנו, חוטאים. חוטאים. בן איש חי אומר, כל ההנאה של העולם הבא זה רק בעיניים. רק בעיניים. אז אומר הפלא יועץ, אז מה נעשה? ולפחות נקום חצות לילה שהעיניים יהיו עייפות, נקום בשמועת הבוקר שהעיניים יהיו עייפות, לפחות נראה לשם שאנחנו מעייפים את העיניים גם לעבוד את השם, לפחות כך אומר פלא יועץ. יש לך פה פלא יועץ, רגע תביא נקרא לכם את זה, תביא, נתחזק כולנו ביחד, נתחזק. שהעיניים יהיו עייפות. איי, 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 שם, הוא אחון, כמה השם יתברך, חפש, חפש את טובתנו, השם יתברך. איי. איי, איי, איי. ובהיות האדם פוגם עיניו, לא יכול לראות במושכלות, בעוונותיו מבדילים בינו לבין האיב שבשמיים, ואינו יכול לכוון דעתו. הוא אומר הפלא יועץ, ועל מה שחטא בעיניו, באיזה דור אנחנו נמצאים, השם ירחם עלינו. על מה שחטא בעיניו, אם ירצה לתקן, פלגי מים יוריד מעיניו. קודם כל בחיות, בחיות לשם. אתה מתפלל, תבכה לשם, אתה קורא תהילים, תבכה לשם. מה, לא יכול לבכות, אתה יוצר את הבן שלך בטיפול נמרץ עכשיו, אתה איך אתה תבכה? עם אינפוזיות וזריקות, והרופאים שמים לו מכות חשמל, אתה איך אתה תבכה? איך אתה תבכה, צ'יק צ'ק. צייר לעצמך את הציורים. ככה כתוב, אומר רבי ירוחם, משגיח של ישיבת מאיר, אם אדם לא מצייר לעצמו
את הסכנות, הוא לא יבכה לשם. תצייר, תצייר עצמך ברור את הסכנות. וגם ינדד שינה מעיניו בחצות לילה יקום. שיקאב לך עיניים, שתיעייב, זה טוב. ויקדמו עיניו השמורת. קום לפני עוד השחר, גם יעייף. טוב מאוד, טוב מאוד. והוא תיקון גדול. להתחזק, לנדד שינה מעיניו. ואפילו בדוחק וצער גדול. אם עשה עם העיניים חבילות של עבירות, יעשה עם חבילות של מצוות, יסתכל בציצית, יראה בחכמים, הנה תחזנה בספר לקרוא בתפילה, יסתכל ברבו, תחיב היו עיניך רואות את מוריך. הנה אדם, יודע מה אני, כמה נזקים יש לי בעיניים, מה יהיה? זה כל עולם הבא זה העיניים, מה יהיה? מה יהיה? לפחות חצות לילה, אני אראה לשם, לפחות שאני נושא את תאר את העיניים, חצות לילה, עלות השחר, נצח המה, פלל הקדוש ברוך הוא, פלגי מים יוריד עיניו, פקה לשם, לעבונות שלו, שכותב רב הקדוש מברסלב, אי אפשר לשער כמה יקר וגדול ההנחה שננח יהודי לך עוונותיו. יהודי עשה עוון, עוון עשה, רק עושה אחר כך. על העוון, איזה, כמה זה יקר בעיני השם. ההנחה, ההנחה. ננח על העוון, איך עשיתי עוון, איך? אומר רב, ההנחה הזו כך חשובה אצל השם יתברך. זכות ההנחה הזאת משלים לו את כל החסרונות שלו, רק ההנחות. רק אדם נהנח בני השם ברך על הפשעים והמרדים שלו, אך השם תראה איך אני, איך אני מתנהג, איך אני חי, תראה מה זה עברות אני נופל, תראה וכמה יקר בעיני השם, אומר רב ההנחה של האיש היהודי. מה ההנחה? נהנח. כתוב בספר חיי מוהר"ן, הוא תפס פעם אחת תלמיד שלו שמואל אייזיק קראו לו, החזיק אותו בלב, אמר לו תדע לך, אני יודע שיש לך רביעי דם טמאה בלב, ואתה בשביל הרביעי דם הזאת תתאבד עולם הזה ועולם הבא, לפחות תהניח על העבירות שלך, ותראה איזה צדיק תהיה. אתה עושה עבירות, לפחות תהניח אחריי, חטאתי, ככה תגיד. תהיה נהנח על העבירות, נחה שבאה מהלב. זה אומר הרב, מרוב הנחתי, דווקא עצמי לבשרי. כשאדם נהנח, הוא זוכה להדביק את הנשמה לגוף. הנשמה לא, הגוף לא רוצה את הנשמה. עצמי זה הנשמה. מכל הנחתי, דווקא עצמי לבשרי. ההנחות שאדם עושה. ההנחה שוברת כל גופו של אדם. שוברת את עזות הגוף. כשאדם נהנח על העבירות, על החסרונות שלו. על הפגמים שלו. מצטער, כואב לו. למה אני לא עובד את השם? למה? זה מה שאומר אדמו"ר מביאליה, כן יאמר בספר מלחמות השם, אתה לא יודע איזה מלחמות השם עושה בשבילך, איזה מלחמות הקדוש ברוך הוא יתברך שמו עושה בשבילך כדי להציל אותך, להצילך, להצילך. לכן אומר המגיד מקושניץ, אומר הרב הקדוש ככה, אומר הרב, מרבנו הרב כך, קירתך עברתך, מרבנו הרב המגיד מקושניץ, ועתה ישראל מה השם שואל מעמך, כי אם לירא את השם, פירוש יהיה העירה שלך כמו העירה של השם, כלומר כי עירת בני האדם הוא עירת העונש וזה אינו, אבל יראת השם יתברך על האדם הוא יראת החטא, שהקדוש ברוך הוא ירא תמיד פן יחטא האדם מרוב רחמנותו עליו. פחד של השם שלא תחטא, שלא תחטא, וואי, מה יעשו לך? בבקשה, אל תחטא, אל תחטא, אל תחטא.
מואב על הבן, שירי אב על בנו שלא יצא תרבות רעה, או שלא יחלה. ככה יראה את הקדוש ברוך הוא על האדם מגודל רחמנותו. וזה שאמר, מה השם שואל מעמך? כי אם ליראה את השם אלוהיך, שהיראה שלך תהיה כמו יראה את השם אלוהיך. כמו יראה את השם אלוהיך. כן? לכן אומר רבי ביאללה, ואמר התנא עושה עבירה אחת, קנה לו קטגור אחד. ועושה מצווה אחת, קנה לו סנגור אחד. לכן כל אדם משתדל בכל כוחו למעט המקטרגים, להרבות הסנגורים, מעשיית מצוות ומעשים טובים ולימוד תורה. ואל ימעט בעיניו אפילו סנגור אחד יותר. תגיד, תאונו, יש עוד מצווה, נו, מה? אל תזלזל באף מצווה. אל תזלזל באף מצווה, אתה לא יודע, אולי הסנגור הזה עכשיו מציל אותך מאיזה אסון. כי כולי היי ואולי יהיה לו טריז בפני הפורענות. אולי המצווה הקלה הזאת שעשית עכשיו הצילה אותך מזה עשו. היה לך ריבוי מקטרגים. התורה אומרת, אם יש עליו מליץ אחד מיני אלף, לומר לאדם ישרו, ויאמר פדע ומרדת שחד מצאתי כופר. לפעמים חסר אחד להציל אותך מאלף מקטרגים. אלף! אלף עוונות, חסר אחד. אינה תזלזל. מה אתה יכול לעשות? תעשה עוד מצווה. עוד עבודת השם. עוד משהו לשם. יכול לצאת מהבית, להוריד את הפח זבל, תוריד. לא, לא נורא, אחר כך בלילה. לא, חבל, תעשה עוד מצווה, אתה יוצא לכביש. מה אתה יודע מה יש בכביש? תעשה חסד, מה אכפת לך? תרוויח עוד מצווה, קח את הפח זבל איתך. שתית קוסמית, צריך לשטוף אותו. לא, לא צריך עוד מהצפות. לא, אבל תרוויח מצווה, אתה, מה אתה פונה? 10 שניות בקוס, בברז, במים, תשוטף אותו. הרווחת חסד. הרווחת חסד. מה השם שואל מה? כמעט, אהבת חסד. מה אכפת לך? באת, עלית במעלית, ראית את המלוך לכם, מישהו הוריד פעם זה. כך ספונג'ה, 2 דקות, נקר אותה, לא לדבר כלום. כך. תרוויח עוד משהו. מי יודע מה זה, מה זה מציל אותך עכשיו? מי יודע? יש לך משהו להרוויח, תרוויח. מגיר יום הענן, אומרת הגמרא. חטוף. חטוף. ואיכו, חטוף ושתי. ויעל מדזלן מנקה בילול הדמי. בילול הזה, חתונה זה יסגרו עוד מעט, יסגרו. מה שאתה יכול. חבל, דקה עוברת בלי מצווה, חבל. עשה מה שאתה יכול. יש לך איזה מחסן, תן שם איזה אבריך יגור, כל מה נכנסת אורחים יש לך. תוותר על ה-$300-$400. מה יש לך לעשות איתם? בין כל זה יושב בבנק פועלים. אתה לא צריך לזה. תן איזה אבריך, בוא נה, בוא תגור אצלי, בוא. יש איזה תומח, אתה לבוא, בוא נה, תגור אצלי, את. חינם, בואי. גם תבואי, תקחי אוכל מה שאת רוצה, אוכל שתייה, מה שאת רוצה, תקחי מהבית. תרוויה! בית, יש לך אורח בתוך הבית, וואי וואי, יש לך, יודע מה אתה זוכה, יש לך אורח בתוך הבית כל הזמן. איזה זכות יש, אדם יש לו אורח כל הזמן בתוך הבית, יש לו איזה יחידה, איזה מחסן, לא מזכיר אותו בשביל עוד כמה דולרים. מה ייתן לי הדולרים האלה? עוד כמה סבנות לאשתי, מה אני? בואו מהדולרים האלה נעשה מצוות, בואו. לאיזה אברך אחד, בואו הנה, אתה בואו, אתה גור פה, אתה... אתה גרוש, אתה בוא, הנה, אתה גור פה. אין לך איפה לגור, בוא, אתה גור פה, אתה. אתה יושב לומד תורה, בוא, חינם, הכל עליי. מים, חשמל, הכל עליי, אתפיים. רק תבוא, אתה גור פה. אומר הנביא, ועניים מרודים תביא בית, אז יבקע כשחר אורך. איזה אור יבוא לך, אומר השם. איך עלות השחר, איך עולה השמש, איזה אור יוצא, וואי וואי וואי. מעל הרי מואב, אצלנו רואים את זה יפה. איזה שמש יוצא, וואי וואי וואי. ככה אור שחיים. אתה נוסע איזה חודשיים לחוץ לארץ, תגיד לי איזה אבר, בואי נה, תגור פה חודשיים, אתה בוא. למה דירתי סגור הסתם, בואי נה, תגור פה אתה. תן לי להרוויח עוד כמה מצוות, תן לי.
מימיו לא פתח דלת לתלמידיו ולהוא. אתה יכול לפתוח דלת? פתח דלת, מה אתה יכול? מה אתה יכול תעשה? חבל. מי יודע מה הציל אותך, הסניגור הזה? מי יודע מה הציל אותך? מה יצרה עובד עלינו, מרמה אותנו? תעשה עוד כמה גרושים, תעשה... מה נעשה בכסף? זה היה כמה כסף צריך, מה צריך? אוכל, שוטר, מספיק די, מה? יאללה נחליף דירה, יאללה נחליף זה, יאללה, מה שלי, מה, מה עליך, טוב לך, אתה, יש לך דירה, אתה נהנה, אוכל, שוטר, למה לך צריך שיגעו עמד בראש? יצר הרע, נעסיק את הבן אדם. אז אומר הפלא יועץ, והיה לי מעט בעיניו סנגור אחד. אל תגיד, יאללה, כבר יש לי, עשיתי מזה. עוד אמן, עוד אמן יש מרבה. עוד אחד תתרגל, מה אכפת לך, אתה מרוויח. עוד אמן אחד. פיתחו שערים, ואמרו גוי צדיק. פותחים על זה שערים, פותחים על אמן אחד שאתה אומר. אמן. מה זה אמן? מה זה עוזר זוהר אומר, מה זה אמן? שיהודי עונה, רגש, לא אמן. אמן! ככה עונה, אמן. רגש! חתלה! כמה השם ברוך אוהב את האדם הזה. שומר רבי יעקב בו חציר בספרו פיתוח אותם, בראשית ברא אלוהים. בכל רעם, אמן, יש אמן רבה תענה. זה ההתחלה של החיים שלך. בראשית, בכל רם, אמן, יש מרבה תענה. כל רם. כל רם. למה לא? זוהר אומר, צריך כל רם. תוספות אומרים, צריך כל רם. שולחן ערוך אומר. יענה בכל רם ובכוונה גדולה. למה לא? למה לא? מה אכפת לך מה הרב עושה? הוא לצרוד, אתה לא יכול. אתה תענה. כמו שולחן ערוך אומר, צריך שישמעו אותו כל הבית כנסת. כמו שאתה חזן שומעים כל הבית כנסת. בגובה וברך. מי שאומר כדי, שומעים אותו בכל הבית כנסת. גם אותך צריך לשמוע בכל הבית כנסת. למה אתה עונה בשקט? מי נשמע? למה אתה עונה ככה? תרוויח עוד סנגור אחד, מה אכפת לך? מה לימד בעיניו? ספר מלחמות השם. השם מלחם בשבילנו. הביא לך מריבה, מישהו בא לריב איתך, אל תענה. יש לך איזה מיליון עבירות עכשיו מחכים. אל תענה, תשתוק, תרביע. אל תענה. מילה אל תגיד. חזק. לא משנה מה הוא אומר. צודק, לא צודק, לא משנה. הוא בא עם כעס, אל תענה. הוא בא עם מריבות, הוא לא בא לשאול לברר. אל תענה. צועק עליך איזה פרקיד, לא, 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 תן, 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 זה שם שלך, נתלון עליך. טוב, תצחק, תצחק, טוב, אוקיי, תדע, זה מחלופי, איי, תודה, השם, תודה. שיצחק עוד קצת, שיצחק, כן. יופי. תענוג. יש לך חנוג, מישהו בא צחק עליך, אתה גנב, מה זה, כמה יקר? אל תענה לה. אתה צודק, אתה צודק. כן. תו לארץ. שתבח שמו השם, כמה עבירות נמחקים לך עכשיו. ולכן, אומר רבנו יונה, שהשם נדבח הוא עדיין מלא עוונות. אין, לא, בעוונות הברית, עוונות הכי קשים. השם נדבח אוהב את היהודי. מה יעשה השם? מה תדאג, השם כך אוהב אותך, תפתח בו, הוא יזמין לך כל מיני מצוות, שיחפרו לך על כל העוונות שלך. השם מזמן לך כל מיני בושות, כל מיני זה. אל תדאג, תאמין בשם, הוא יתקן אותך. ויחויב בעניין הביטחון לבטוח ברחמי השם יתברך. כי רבים רחמיו. ועליו נאמר, ואני בחסדך בטחתי. יש לי מלא עוונות השם, אני סומך על החסדים שלך, שאתה תביא לי כל מיני דברים בחיים, שאני מחק את כל העוונות האלה. וגם בהיות עוונותיו רבים ועצומים, גם בהיות עוונותיו רבים ועצומים,
יקבל רחמי השם. סמוך על הרחמים של השם. השם יום אחד יעשה לך איזשהו מאורע, בזכות המאורע הזה לך הזדמנות לחפר על כל העוונות שלך. שתבח שם השם, לא ייתן לך לצאת בעולם הזה עם עוון. ולעוונותיו רבים עצומים, יפתח אל השם. אני בחסדך בטחתי. כי לא עצדקותינו, אנחנו מפלים את החנון, רחמך הרבים. וגם כי עבו הרבו ולמעלה עוונות ראש, הרבה עם אופדות. הוא יבדה אותך. אל תדאג, השם יבדה אותך. פלל אליו, תפקיע אליו. תראה, השם מסדר איזה מאורע שכל העוונות שלך ימחקו. הכל ימחק. שתבח שם השם. שתבח שם השם. איזה אלוה רחמן, איך רוצה בטובתנו, חפץ בהצלחתנו, חפץ. השם רוצה שהיהודי יצליח, רוצה שתצליח השם. לכן נפתח בשם. השם יש לי עוונות, אני פותח בך, שאתה תבדה אותי, בלי איסורים. אתה תביא לי כל מיני מצבים, אני אעבוד לך במצבים האלה, בזכות זה אני אפדה מהעוונות שלי. בזכות זה אני אנצל. אומר הרב, בעיקר האמונה להאמין, שאף על פי שהוא במקום שהוא, עם כל זה השם יתברך עמו. כי אני השם השוכן איתם בתוך תומרותיו. עיקר האמונה, מה זה עיקר האמונה? האמונה, אני מאמין בשם, אני מאמין. שמה שאני לא אעשה לשם, הוא יהיה איתי. לעולם השם לא יעזוב אותי. לא ייטוש, אדוני עמו. לעולם לא ייטוש. אל תיטשנו ואל תעזבנו. אלו ישעים. לעולם השם לא ייטוש אותנו. זה העיקר האמונה, שאני אפילו בעבירות, בחטאים, בפשעים, השם יתברך איתך בתוך התאומה שלך, והוא יוציא אותך. הוא יוציא אותך מהתאומה שלך. כמו שעשה לדוד המלך עליו השלום, הביא לו את אותו שמעי בן גירה, ואמר לו שם איזה מילה קשה, הוא אומר, זוהר הקדוש, ובאותה שנייה נכנס דוד המלך להיות כיסא הרבעי של הקדוש ברוך הוא. רגל הרבעי של המרכב. באותה שנייה עבר דוד המלך את אברהם, את יצחק, את יעקב. במה? והוא כללני כללני מריצית. זהו, שתק דוד המלך, קיבל את זה באהבה. השם אמר לו כלל, השם אמר לי אשתי לצעוק עליי, השם אמר למנהל להגיד לי, השם אמר לגיסי לעליב אותי, השם אמר לשכן לקרוא לי חמור. זהו. עכשיו התחפרו לך כל החמורות שלך. הייתי אתמול בבאר שבע, אמר לי יהודי אחד, בנה שם בכנסת יפיפי. אז העוזר שלו גם שם היה בשיעור, וגם הקבלן הזה שבנה את הבכנסת. כנסת יפיפי. אני חושב הכי יפה בארץ. מה שראיתי אני, הכי יפה. הקבלן, הכל על עצמו בנה. אין שמות על הבכנסת, לא עלו נשמה, לשם יברך. הקבלן הזה אמר לי, העוזר שלו, הרב, פרסמו עליו פוסט אחד באינטרנט, איזה דברים, בר מינן, לא אמר לי מה, הבנתי, איזה דברים, מה כתבו עליו, אנשים. הלך, שילם להם כסף לאותם אנשים, תודה רבה לכם, בזכותכם לא נהרג לי ילד. תודה רבה לכם שכתבתם עליי ככה, שילם להם כסף. אתה יכול להאמין דבר כזה שיש יהודים כאלה בארץ ישראל? הם פרסמו עליו דברים בר מנן, והוא לא רק הלך, היא דבע אותם, הוצאה דיבה ולשון. הוא שילם להם כסף לאותם אנשים, תודה רבה לכם, שלח להם מתנות, כסף, הוא מגדנות נתן להביא העולימה. קחו כסף, תודה רבה לכם, הצלתם לי ילד ממוות, הצלתם לי. תודה רבה לכם. לא כתב נגד,
לא אמר תורידו את זה מהאינטרנט. שום דבר. יהודי צדיק. אתם יכולים להאמין שיש דבר כזה? מה? נו, עכשיו פעם מישהו יתלע לך מודעה מחוץ לבורחוב, מה תגיד? מי זה הכלב הזה? מי זה? מה עשיתי לו? מה הוא רוצה ממני? אך השם, איך אתה טוב איתי, איך אתה טוב איתי, איי, איי, איי. יאללה, הקורבן, יאללה, כמה אתה טוב, השם, כמה אתה טוב. אין כמוך באלוהים, השם, איך אתה טוב איתי. קום שיהיה לי איזה אסון, קום שיהיה לי איזה מצרה, איזה נטוע, איזה כליות, איזה שם ברע שלך. זה צריך לפתוח בשם גם בתומת עבונותיו, השם, אני בוטח בך, רחמך מרובים, אתה תפדה אותי מהכל. השם יתברך יחזור, זו בתשובה שלמה, ואני רצון לומר, אמין.